יהודי מכפר סבא. יהודי מכפר סבא. יהודי דתי, ככה לא חזק, מי יודע מה. שומר שבת, קצת הולך לשיעור, אבל לא, לא חזק, מי יודע מה. והוא, היה לו מגרש גדול בהרצליה. בהרצליה, מקום יקר. היה לו מגרש גדול, היה מזכיר אותו. מזכיר אותו, והכנסה טובה. למה מזכיר אותו? מזכיר, תזכור, תעשה מה שאתה רוצה, חניות, מה שאתה רוצה. מזכיר אותו. יום אחד בא מישהו, סגר איתו חוזה, הזכיר לו. לימים, אחרי כמה תקופה קצרה, התברר לו ששם הם עושים, הקים שם מעלים כאלה, ועושים שם בשבת כל מיני צעירים וצעירות, חילולי שבת, מוזיקה. לא היה נוח בזה, חילול שבת בתוך הקרקע שלי, ואני מקבל מזה כסף. לא ידע, הלך דיבר עם אשתו, תגיד לי, מה עושים? אמרה לו, תוציא אותו כמה שיותר, תגיד לו שבשבת הוא יעשה. אנחנו לא נרוויח כסף מחילול שבת. טוב, אבל אתה עשית חוזה. ואין, אתה לא יכול להגיד לבן אדם מה לעשות. בא אליו, דיבר איתו, אמר לו, אני מוכן להוריד לך חצי מהשכירות. חצי מהשכירות זה המון כסף. זה מגרש, זה לא דירת שני חדרים. זה מגרש בהרצליה. רק, אל תעשה פה שום דבר בשבת. חצי אני מוריד. אמר לו, לא מה, שבת זה כל ה... אם לקחת לי את השבת, לקחת הכל. שבת זה כל הכסף. ומה אני אעשה? הלך לאשתו, אמרה לו, תפר חוזה. תפר חוזה. זה הפסדים. הלך, דיבר איתו, אמר לו, שמה, אני רוצה להפר חוזה. אתה מפר חוזה? אתה תשלם 120 אלף שקל רק פיצוי. בקטנה מה? בקטנה לך, אשריך. בלי לא. בקטנה מה זה מלא? 120 אלף שקל. לא היה לו את הסכום הזה. הוא אמר לו, אם אני נותן לך 120 אלף שקל, אתה תהיה רגוע, לא תכעס עליי, שאני מוציא אותך, אתה תהיה מרוצה? אמר לו, כן. לא משנה ש-120 אלף שקל זה היה משהו מופקע, כי הוא השקיע עכשיו קצת ציוד באיזה 20 אלף שקל, 25. מה, איך הגיע ל-120? אבל אפילו לא התפקח אותו. ולא היה לו כסף, הלך לקח הלוואה בנקאית, יהודי פשוט, לקח הלוואה בנקאית 120 אלף שקל בלי להוריד שקל. אמר לו, בבקשה, קח, עכשיו אתה מרוצה? נפרדים כידידים? שלום. עזב את המקום, מאותו יום כל מי שבא לזכור את זה, עשה לו סעיף בחוזה באותיות מודגשות, שבשבת אין פה שום פעילות. אם אתה עושה פה מגרש חנייה, תגיד לכל הקליינטים שלך שהמחסום יורד בכניסת שבת ומתרומם רק אחרי יציאת שבת. אין להוציא מפה אוטו בשבת. אם מי שחונה פה, זה רק צאת השבת. ככה הוא עשה, הם כולם. והנה, השבת לא נשארת חייבת לאף אחד. שבת מקור הברכה זה לא סתם שיר, זה באמת. יום אחד אחרי תקופה הוא הולך שם בהרצליה, הגיע אליו מישהו, אמר לו, תשמע, אני מתווך. שמעתי שהמגרש הזה שלך, אמר לו, תשמע, יש פה אחד משקיע, עשיר גדול. הוא נכנס לו ג'וק בראש, שהוא רוצה דווקא פה באזור הזה להרים איזה וילה ענקית, והוא צריך סך הכל חצי מהמגרש. בחצי הוא יכול לעשות וילה יפה מאוד. הוא מוכן לשלם לך על זה, אתה תקבל פה רווח עשרות אחוזים יותר ממחיר השוק. משהו באמת רווח גדול. ועוד יישאר לך חצי להשקעה, תמשיך להזכיר אותו. אמר בסדר. ישבו, דנו, הכל, מכר את החצי הזה ברווח שה-120 אלף שקל זה היה התגמד לעומת מה שהוא הרוויח עכשיו. זה פיצוחים. התגמד, רווח גדול. ועוד נשאר לו חצי להמשיך להשקיע. אבל עדיין זה הכסף הקטן. מה הכסף הגדול? הכסף הגדול זה לא כסף של גשמיות. אחרי כמה זמן הוא עובר שם בהרצליה. מולו מישהו חוצה את הכביש. אומר לו, אה, שלום, מה שלומך? שלום, מי אתה? מה, אתה לא מכיר אותי? הוא רואה מולו מישהו זקן דתי, לא הזקנים היום שנכנסו בתל אביב. יש היום זקנים מודה. כולם מיהודה יש. אבל לא, הוא דתי, הוא אוהב אדם דתי. הוא אומר לו, אני ששכרתי ממך את המדרש, ואתה עובד אותי. ושילמתי לי 120 אלף שקל. אמרו לו, אתה לא יודע מה אתה עשית לי. אמרו לו, אני חזרתי הביתה, ואני תופס את הראש, אני אומר, מה? או שהוא משוגע, או שאני משוגע. אחד מהשתיים. הוא לא נראה לי משוגע, הוא נראה בן אדם נורמלי. בן אדם נורמלי, והוא מוכן להשקיע 120 אלף שקל, בלי להתווכח, והוא מבסוט ולוחץ ליד, בשביל המשהו הזה שנקרא שבת, אז כנראה שלי משהו דפוק, שאני לא יודע מה זה שבת. הוא אומר, אני תפסתי את הראש, אמרתי, מה? תראה איזה עמוד שדרה יש לו. איפה יש דבר כזה? הוא אומר, הלכתי, התחלתי ללמוד קצת מה זה שבת. הלך לשיעור, הוא אומר, עכשיו כל החיים שלי נהפכו.
אני שומר שבת, אשתי, כל הסביבה שלי, לא רק שבת, זה הכל. זה תפילין, זה תפילות, זה... זה לא ב-120 או לא? אומר לו עכשיו, עכשיו תדע לך, זה הכל לזכותך. גם אם הוא היה מחזיר לו, לא היה לוקח. מי יקח כזה ברור? 120 אלף שקל, תראה מה קנית ב-120 אלף שקל. אתה מסכים לקחת את זה? אני לא הייתי לוקח.